אהלן חברים, תודה רבה שאתם בהדרכה שלי. בהדרכה הזאת אני הולך להסביר לכם איך אתם יכולים לקחת את יצירת התכנים שלכם לשלב הבא, לכמה שלבים קדימה בעצם, ואיך אתם יכולים להפוך את הסרטונים שלכם מסרטונים משעממים שמגיעים ל-300, 400 אלף צפיות ומגיעים איתם לעשרות ומאות אלפי צפיות. הדרך לשם היא מאוד מאוד פשוטה ויש לזה שיטה וזה לא איזה נוסחת קסם, ואני צריך שתהיו איתי, קחו דף ועט ותרשמו את הדברים הבאים. לפני שנתחיל, קודם כל נעים מאוד, אני אייל אלמליח, אני מייצר חשיפה וקידום לעסקים בטיקטוק, וזה בדיוק מה שאני הולך להסביר לכם היום, איך אתם יכולים לקחת את העסק שלכם 10 רמות למעלה בתכנים, ולהפוך את התכנים שלכם באמת מעניינים, משכנעים, שמביאים לכם לקוחות. אז בואו נתחיל מההתחלה, איך האלגוריתם בעצם עובד? בואו נסביר את זה שנייה אחת, נרד לכל הפרטים, אחר כך משם נוכל להתקדם ולהבין את הפלטפורמה. בתור התחלה, האלגוריתם הוא זה שבסוף מחליט כמה הסרטון שלכם יקבל חשיפה. אבל מי בעצם כן קובע את הכמות חשיפה הזאת? זה האנשים הראשונים שצופים בסרטון שלכם. ולמה אני מתכוון? העליתם סרטון, הגיע ל-50, 60, 100, 200 אנשים ראשונים שצופים בו, שלא בהכרח זה האנשים שאתם בהכרח מחפשים. זה לא בהכרח לקוחות שלכם, יכול להיות זה האנשים שעוקבים אחריכם, אבל בעיקר זה יכול להיות אנשים רנדומליים שזה נופל עליהם. יכול להיות זה איזה זקן מבוגר, יכול להיות איזה ילד בן 12, יכול להיות זה מורה בכלל בתיכון, יכול להיות חייל, יכול להיות 1001 אנשים שהם לא בהכרח קשורים אליכם ולא באמת מעוניינים בשירותים שלכם. אבל אם הצלחתם לתפוס להם את התשומת לב, זה מה שבעצם נותן אינדיקציה לטיקטוק לזה שהסרטון שלכם באמת מעניין אנשים, וזה מה שהם רוצים לקדם. תבינו, האפליקציה רוצה לקדם סרטונים שמשאירים אנשים באפליקציה. אם לא תשאירו אנשים באפליקציה ואנשים יראו את הסרטון שלכם ויצאו מהאפליקציה או יראו בקושי שנייה וחצי ויעבירו אתכם, זה אומר לטיקטוק, אוקיי, הסרטון הזה לא באמת תומך את הפלטפורמה שלי וזה לא מעניין אף אחד. אז למה אני צריך לשים אותו לעוד אנשים? אני פשוט שם אותו בצד, וככה זה עובד. אז הדבר הראשון שאתם צריכים בכלל לשים את הדגש עליו, במקום עכשיו להתחיל להתעסק בלשווק את המוצרים שלכם ולצלם כל מיני סרטונים ודברים כאלה שלא באמת מעניינים אנשים, כל מיני המלצות וכאלה, פשוט אתם צריכים להבין שהשינוי פאזה הזה מתהליך מחירה, כי אתם לא פה בממומן, אתם עושים תהליך של שינוי ממחירה לתפיסת תשומת לב. מי שתופס את התשומת לב זה מי שתופס את הפלטפורמות. וזה גם מתבטא גם בפלטפורמות של פייסבוק ואינסטגרם, ככה שזה תופס לכם לשלושת הפלטפורמות ואתם יכולים רק להרוויח מהמשפט הזה שאמרתי לכם. עכשיו, איך אנחנו מתקדמים מכאן? עכשיו, אחרי שהבנו איך האלגוריתם עובד ומה הפלטפורמה מקדמת ומה האנשים שם רוצים לראות, עכשיו, בנוגע למשתמשים של טיקטוק. המשתמשים של טיקטוק זה בדרך כלל האנשים שנכנסים לאפליקציה באמצע יום עבודה או בשירותים או באוטובוס או בכל מיני סיטואציות מסוימות רק במטרה להעביר את הזמן. אז המטרה שלכם ביצירת הסרטונים וביצירת התכנים היא להעביר את הזמן לצופה. מי שלא יעביר את הזמן לצופה, כנראה שהפלטפורמה לא תדחף את הסרטונים שלו. עכשיו, אחרי שהבנו איך הפלטפורמה של טיקטוק עובדת ומה האנשים והמשתמשים שם רוצים לראות, אז אנחנו עכשיו נדבר איך באמת לייצר רעיונות סרטונים ויראליים. עכשיו, למה אני מתכוון רעיונות סרטונים ויראליים? אני לא מדבר על 1,000, 2,000, 3,000 צפיות, אני מדבר לעשרות אלפי ומאות אלפי צפיות ואפילו מיליוני צפיות. איך עושים את זה? עכשיו אני בדיוק אסביר. אז לרעיונות ויראליים יש המון סוגים וסגנונות. עכשיו, הסגנונות שהפכו את הסרטונים בטיקטוק להכי ויראליים אלה הסגנונות הבאים. הסגנון הראשון זה סגנון של ויזואל מעניין, עוצמתי, שזה יכול להתחיל מאיזה סרטון כלשהו של משהו שהוא מאוד מאוד מלוכלך, ואז הוא הופך למשהו מאוד מאוד נקי, או משהו ריק שמתמלא, או ויזואל של משהו מאוד מעניין ומסקרן, ומאוד מושך את העין מבחינה ויזואלית. זאת אומרת, אם יש לכם עסק של חנות אוכל, אז זה המנה שלכם. אם יש לכם איזשהו מקום בטבע שאתם מגיעים אליו, וזה מאוד מאוד יפה, אז אתם יכולים להשתמש בזה. ואם יש לכם עכשיו איזשהו מקום יפה שאתם מצלמים, העסק שלכם נראה מאוד מאוד יפה ואותנטי, אז זה גם יכול להיות משהו ויזואלי שמעניין את העין. בסוג הסרטונים הוויזואליים, יש לכם אופציה אפילו להוסיף איזה voice over מעניין שמסביר את מה שקורה בסרטון, שמראה בדיוק את מה שזה, ואפילו הייתי ממליץ לכם להוסיף איזושהי כותרת. יכול להיות שיהיה איזושהי אדריכלית שבאה ומצלמת את הבית החדש שהיא עשתה, או את איזושהי עבודה שהיא עשתה, אבל הסרטון עצמו לא באמת מעניין. אבל אם היא תרשום שם, מספיק שהיא תרשום איזשהו שינוי או משהו שיעלה קצת רגש לצופה, כנראה שזה יעניין את הצופים ומשם גם יגיעו החשיפה, הווירליות, המעורבות, לייקים, צפיות וכל מה שאתם חושבים. הסוג סרטונים הבא הוא סרטונים מלמדים. סרטונים מלמדים הם סרטונים שהם בדרך כלל סרטונים של איך לתובנות, טריקים כאלה ואחרים, תשובות לבעיות שיש לאבטר שלכם, ללקוח אבטר בעצם, ללקוח הכי אידיאלי. כל מיני שאלות שמתבקשות שעולות אצל הצופה, אצל האנשים שבאמת מתעניינים אולי בתחום שלכם, למרות שהם לא רלוונטיים. עכשיו, שוב פעם, המטרה זה בסוף לעניין את כל הצופים, לעניין כמה שיותר צופים, כי זה מה שידחף את הסרטון לאנשים שבאמת רלוונטיים אליכם. תחשבו שעכשיו אתם צופים בסרטון, אחרי 2-3 שניות שעימם אתכם,
גם אם אתם רלוונטיים לעסק הזה, כנראה שלא תצפו בהמשך שלו. עכשיו, בנוסף, בנוגע לסרטונים שהם מתחום הלימוד, סרטונים מתחום הלימוד הם מתאימים בדרך כלל לנותני שירותים שיש להם הרבה ידע להעביר והרבה תוכן, והרבה דברים כאלה שמלמדים על התחום. סוג סרטונים נוסף הוא סרטונים של מדריכים כלשהם, או שיטות פעולה כלשהן שיכולות לסייע לצופה להתמודד עם בעיה כלשהי. בנוסף, סדרת סרטונים. אחת האופציות המיוחדות שאפשר לעשות בסוג סרטונים מלמדים זה סדרת סרטונים בנושא מסוים שכן מעניין. ואז אתם יכולים לעשות פשוט פרקים שלמים של כל הנושא שאתם רוצים לדבר עליו. ואם זה נושא מאוד מאוד גדול ואתם יכולים לפרק אותו לחלקים, זה משהו שיכול לעזור לכם, וזה גם משהו שצובר תאוצה עם הזמן. ברגע שאתם עושים סדרת סרטונים של פרק 1 עד 10, אתם תראו שלאט לאט עם הפרקים אתם תצליחו לתפוס עוד יותר ועוד יותר צפיות ועוד יותר תשומת לב, וגם להגיע לקהל שלכם. סוג סרטונים נוסף בתוך קטגוריה של הלימוד זה להראות מומחיות, להראות יכולת מסוימת, להראות איזושהי יצירה כלשהי שעשיתם, בין אם זה יכולת של יצירה, בין אם זה יכולת של חישוב מהיר, בין אם זה יכולת עכשיו של עבודה כלשהי שאתם עושים, או תהליך מסוים של שינוי מטורף שעשיתם, זה גם משהו שיכול להיות כחלק ממשהו ללמד את הצופה. העניין הוא פשוט להראות איזשהו סקיל מיוחד שאתם היחידים שיכולים לעשות. זה יכול להיות סרטון קצר, ארוך, לא משנה. קטגוריה הבאה של סרטונים היא סרטוני פרובוקציה. מה אני מתכוון בסרטוני פרובוקציה? אם יצא לכם לא מזמן לשמוע על אני לא עובדת עם שכירות, אני לא יוצא עם בחורות כאלה וכאלה, או לא יודע, לדוגמה, אין אור בירח, לא יודע, כל מיני משפטים הזויים כאלה, ויש המון יוצרי תוכן שפשוט אומרים המון שטויות רק כדי שאנשים יתפסו את התשומת לב. אז אם שמתם לב לזה, ואני בטוח שכבר יצא לכם לצפות ולהתעכל באנשים כאלה, תדעו שהם במטרה לייצר לכם פרובוקציה. עוד סוגי סרטונים בתוך פרובוקציה, זה סרטונים שאתם עושים שאלות רחוב לאנשים, וזה מה שבעצם גורם לריאקציה, ואנשים אוהבים לראות ריאקציה של אנשים לשאלות מאוד מאוד מעניינות ומסקרנות. דבר נוסף, אני עדיין בקטגוריה של פרובוקציה, ואחת הדרכים לייצר פרובוקציה בסרטונים היא לדבר על מחלוקת מאוד מאוד קשה בתחום שלכם. בין אם עכשיו אתם לא יודע, ספרים שאוהבים לעשות תספורת טייפר או תספורת כזאתי וכזאתי, ויש על זה איזושהי מחלוקת בתחום, ויש גברים שאוהבים ככה וגברים שאוהבים ככה. אז אתם יכולים לעשות סרטון של מה נשים אוהבות יותר, טייפר או את הסגנון הזה, או את הסגנון השני. ואז ככה אתם באמת תופסים את התשומת לב של, קודם כל של נשים, דבר שני של גברים שמתעניינים לדעת מה נשים חושבות על סוג התספורות הזה והזה, וככה אתם בעצם יכולים לתפוס תשומת לב. ואחר כך משם תעשו את ההנאה לפעולה. תזכרו, אנשים פה בשביל שתתפסו את התשומת לב שלהם, בשביל שתעבירו להם את הזמן, ואחר כך לא יהיה אכפת להם שתמכרו להם. זה הקטע, זה כל העניין. לדעת לתפוס להם את התשומת לב, לשבור איתם את הקרח, ואז תמכרו להם מה שאתם רוצים, באמת מה שאתם רוצים. סוג הסרטונים שאני באמת אוהב, וזו השיטה שאני בדרך כלל מייצר המון סרטונים לעסקים ולקוחות שאני עובד איתם, אלה סוג סרטונים מבדרים. הכוונה בבידור זה יכול לבוא בכל מיני ורסיות וסגנונות, בעיקר טרנדים יומיומיים, חיקויים, סיפורים, לתת איזשהו משל שמדגים בדיוק את הנושא שלכם ומתקשר איכשהו לעסק. בתוך הקטגוריה הזאת יש עוד המון סגנונות כמו סרטוני סיטואציה, שממש ממחישה סיטואציה מאוד מאוד ספציפית בחיי היום-יום של הלקוח, של הצופה או של מישהו שבאמת יכול להזדהות עם זה, וסרטוני סיטואציה יש בהם כוח אדיר של הזדהות עם הלקוח, הזדהות עם הצופה. וברגע שהזדהיתם עם הצופה, אתם הצלחתם פשוט לכבוש את התשומת לב שלו ולהעביר אותו לשלב הבא. שהשלב הבא זה השלב פשוט של לבוא ולהציע לו הצעה. בנוסף, יש סגנונות של סרטונים שאתם יכולים לעשות סרטוני פרודיה, פשוט להסתלבט על יוצרי תוכן בתחום שלכם, או על יוצרי תוכן מסוגים שונים ומתחומים שונים. דבר נוסף, אתם יכולים לקחת השראה מטרנדים ומרעיונות שעסקים אחרים בתחום שלכם עשו, או סתם יוצרי תוכן. לקחת את הכותרת שלהם, או לקחת את הסאונד שהם השתמשו, או אפילו לקחת אשכרה את הרעיון ולהלביש את זה על העסק שלכם. עכשיו, לחלק השני של איך לדעת לייצר את התוכן בצורה טובה, מעבר לרעיון, אנחנו הולכים עכשיו לפרק את התסריט, איך לעשות את התסריט בצורה נכונה. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה פשוט לוקחים סוג רעיון של סרטון, בין אם זה עכשיו סרטון מלמד, או בין אם זה עכשיו סרטון פרובוקטיבי, או סרטון שבא להצחיק אנשים. בא לבדר אותם. עכשיו, איך עושים את זה? אז לקחנו את אחד הרעיונות של הדוגמאות, ועכשיו אנחנו מלבישים את זה אשכרה על משהו בתוך העסק שלנו. אנחנו מתחילים לחשוב למה זה יכול להתקשר בעסק שלנו, לאיזה אסוציאציה זה מעלה לי, מה זה יכול לגרום בעסק שלי, איך זה מתבטא בעסק שלי. וככה אנחנו בעצם יוצרים, אם אנחנו לוקחים עכשיו סרטון סיטואציה, פשוט לוקחים סיטואציה בתוך כל העסק שלי, בתחום הזה והזה, או בקטגוריה הזאת בתוך העסק שלי, ופשוט מלבישים סיטואציה יומיומית שקורית ללקוח, ואז אנחנו מוציאים איזה סרטון. לקחנו את הדבר הזה, מתחילים לחשוב על הוק. ההוק זה החלק הכי חשוב.
עכשיו, אחרי שחשבנו על הסיטואציה וחשבנו על סרטון וחשבנו על הרעיון עצמו, אנחנו מתחילים לפרק אותו עוד יותר. מה ההוק, מה התוכן עצמו, ואיך אנחנו סוגרים גם את הסרטון. ככה מתנהל סרטון שהופך לוויראלי. אז ההוק עצמו זה החלק הכי חשוב, זה החלק של ה2-3 שניות הראשונות, שבא לתפוס את התשומת לב. אם לא תפסתם את התשומת לב בחלק הזה, כנראה שהצופים ימשיכו לסרטונים הבאים, והם לא יראו את הסרטון שלכם, גם אם הוא סופר מצחיק, גם אם הוא סופר מלמד, גם אם הוא סופר איכותי, וגם אם הוא מצולם בדרך הכי טובה. וכאן זה העניין, לדעת לתפוס הוקים בצורה מעניינת, בין אם זה כותרת או בין אם זה אמירה מאוד מאוד חזקה. ואז משם אתם ממשיכים לתוכן המקצועי ולדברים שאתם רוצים. משם מתקדמים להצעה ולהנעה לפעולה. זה יכול להיות הצעה ללעקוב, הצעה ללייקים, הצעה לשתף לחבר, הצעה להיכנס לדף, הצעה לאיפה שאתם רוצים, למה שאתם רק חושבים. אז בואו נעשה איזה סיכום קצר. הדברים הכי חשובים הם בעצם לתפוס את התשומת לב של הלקוח, ומשם להתחיל לחשוב על רעיון שמעניין את הלקוח, למעניין את הצופה, ולא לחשוב רק על הלקוח הספציפי שלי, אלא לחשוב מה יעניין את שאר הצופים באפליקציה. וזה מה שמקדם את הסרטון שלכם לשלב הבא ודוחף אותו למעגלי חשיפה מטורפים שאתם לא יכולים לדמיין לעצמכם לכמה זה יכול להגיע. האפקט שיצא מכל הסרטונים הוויראליים האלה זה שהסרטונים יגיעו גם לאנשים שהם פוטנציאל לקוחות מאוד מאוד אדיר ללקוחות שלכם, שבסוף רואים אתכם כאוטוריטה, שאנשים מתעניינים בתוכן שלו, שחידשתם להם משהו, שהצחקתם אותם, שאתם באמת גם אנשים מעניינים. ובגלל זה הם גם ישאירו לכם פרטים וייכנסו לאתר ויעשו מה שאתם רוצים. העיקרון השני שאתם צריכים לזכור זה לשבור את הקרח עם הצופה. קודם כל תשברו איתו את הקרח, אחר כך תמכרו לו. והעיקרון השלישי שאתם צריכים לדעת זה לדעת להעביר את הצופה מהשלב הראשון לשלב השני, לשלב השלישי, ומשם לסגור איתו את העניינים. שהוא ייכנס לדף שלכם, שהוא יעקוב, שהוא יעשה את כל הפעולות שאתם רק רוצים, אחרי שאתם מעבירים אותו שלב אחרי שלב. אתם לא ישר באים ואומרים לו בוא אליי לפגישה. עכשיו אם הגעתם עד לפה, אנחנו עכשיו בדיוק בסוף הסרטון ואני מאוד מאוד שמח שהגעתם לכאן, ואני רוצה להציע לכם הצעה. אם אתם אנשים שבאמת רוצים לקחת את התכנים שלכם שלב אחד קדימה, 10 שלבים קדימה, ולדעת שאתם הולכים לייצר סרטונים ויראליים, ולהפוך את טיקטוק באמת למקור שיווק שמכניס לכם גם לקוחות וגם ויראליות, ושאנשים יתחילו לתפוס אתכם אחרת, אני מזמין אתכם להשאיר לי פרטים, ואנחנו נעשה פגישה של 1 על 1, פגישת מותג בטיקטוק, שבה אנחנו הולכים באמת לעבור על העסק שלכם, אני ואתם, ולהבין איך אנחנו יכולים לקחת אתכם לשלב הבא עם סרטונים מפוצצים ועם רעיונות באמת שטובים, מבדרים, מצחיקים, מלמדים וכל מה שאתם רק חושבים. שירו פרטים, אני מחכה לכם.